כבוד מעלת הרבנים הנכבדים, כל אחד ואחד כבודו במעלתו, הצופים, המאזינים, קהל קדוש ונכבד. אלה פקודי המשכן, משכן העדות, אשר פוקד על פי משה, עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן. רש"י אומר, אלה פקודי המשכן, בפרשה הזו נמנו כל משקלי נדבת המשכן, כסף, זהב, נחושת, ונמנו כל כליו לכל עבודתו. משה רבנו בא ללמד אותנו, התורה באה ללמד אותנו, אפילו משה רבנו, מי בכל ביתי נאמן הוא, דין וחשבון. היה הכנסה, היה הוצאה, אף אחד לא יחשוד בחס וחלילה במשה רבנו, והגמרא הרי אומרת שמשה רבנו היה עשיר, כשאמר לו השם בשול לך, הבשולת נהיה עשיר גדול. אף פי כן, מסר דין וחשבון. הלאה, פקודי המשכן, משכן העדות, רש"י אומר, המשכן משכן שני פעמים, רמז למקדש שהתמשכן בשני חורבנים על עוונותיהם של ישראל. משכן העדות, עדות ישראל שבטרם הקדוש ברוך הוא מעשה העגל, שהרי שורש שכינתו ביניהם. הפסוק הזה סותר את עצמו. בהתחלה אתה אומר, משכן, משכן, רמז למקדש שהתמשכן בשני חורבנים, זאת אומרת, לא בסדר. אחד כך אומר, משכן העדות שבטר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל על מעשה העגל, שהרי שורש שכינתו. זה נכון. זה לא סותר. אנחנו בלים אתם להשם אלוקיכם. ברק את חטא, אבוי לקה, אבוי דחייס, אשד עשה לקווה. אנחנו אם חס וחלילה לחוטאים, אומרים, חטאנו, עמינו, פשענו. מתחילים להתוודות בפני הקדוש ברוך הוא, אומר השם אלה, אני מוחה לכם. אבל בהתחלה זה מתמשכן. ברגע שאנחנו מתוודים לקדוש ברוך הוא, אז המשכון הזה, המשכנה הזאת, משתנה. ואז הוכחה לכך שהרי השרה שכינתו ביניהם. אדם צריך לדעת שאדם הוא משכן לשכינה. אם אדם פעם מסתכל בשידור תפילה בהתחלה, יראה שם איך יתקה ובקה, איך זה משכן לשכינה. איך הידיים, איך הרגליים, למה מכוונים, למה... טוב, לא כולם מקובלים, אבל להסתכל פעם אחת, להסתכל, יראה מה החשיבות של האדם, שהוא משכן לשכינה. ואדם מתאר לו שהשכינה ועשורים מקדש, ושכנתי בתוכם, לא בתוכו, בתוך בני ישראל. אדם מתאר לו, אני עכשיו משכן לשכינה. אדם מתאר לו, להבדיל, אי אפשר להגיע הבדלות, להבדיל. בא לך אורח בביתך, אתה תזרוק אותו? לא. שלח אותו מהבית? לא. אם אתה תוציא אותו, זה בושה בשבילך. השכנה נמצאת בקרבך. אם אתה עושה מצוות, היא נשארת. אם אתה עושה, אם אדם עושה עבירות, מה בצורה משכנה נשארת? אתה מגרש את השכנה. אם אדם רק יעשה חשבון כזה, אז זה אחרת. אחרי זה ממשיך ואומר, ובצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה עשה את כל אשר ציווה השם את משה. ובצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. מה כל בן אורי בן חור? לומר לך שהיה אדם צעיר. עשה את כל אשר ציווה השם את משה. מה פירוש עשה את כל אשר ציווה השם את משה? הוא עשה מה שציווה השם את משה למרות שמשה עוד לא אמר לו. ואמר לו משה רבנו,
כן, קוראים לך בצל אל, בצל אל היית, שמעת? זה כל הגדלות שלו. ופי הזוהר הקדוש, היה בצל אל בנורי בן חור, עד ילד בן 12 שנה. איפה למד להיות צורף? במצרים? עבודת פרח עבודו. צורף זה עדינור, עבודה מאוד עדינה. בכסף, בכסף, בזהב, בחרושה, בקוס. איך למד את זה? אלא זה כוח מיתה, דברך שמו מתעלה, כשהשם נתן לו את הכוח לעשות את הדבר הזה, בשביל שאדם לא יתפאר בדבר הזה. אחרי זה כתוב, בהמשך הפרשה, ויעש את האפוד, זהב, תחלת וארגמן, ותלעת שני ושש מוסזר, והרקעו את פחי הזהב וקיצץ פתילים, לעשות בתוך התחלת, ובתוך הארגמן, ובתוך תלעת השני, ובתוך השש, שעת, לוקחים זהב, עושים את זה פח, וירקעו את פחי הזהב, עושים פח, אחר כך גוזרים מהפח הזה רצועות, ומחברים אותו עם התחלת, עם הארגמן, דרכת השני. לומר לך, אם אדם הוא זהב, והוא נשאר זהב, ולא מתחבר עם התחלת, עם הארגמן, עם עמך, נשאר תמיד למעלה, לא רוצה להתחבר עם עמך, אז זה לא טוב. צריך את הזהב, בבקשה, אז הרקעות פחי הזהב, אז כיתת פתאים ותתחבר עם התחלת, עם הארגמן, עם תורת השני, עם אחרים גם כן, ודבר הזה כולו. ולמרות שעטנז אסור, כאן התחלת והארגמן תולעת שני שש, שיש זה פשטן. לכהן זה אחרת. יש לו היתר מיוחד לדברים האלה כולם. המשך הפרשה. ביום החודש הראשון, באחד לחודש, תקים את המשכן. אחר כך כתוב, והיא בחודש הראשון, בשנה השנית, באחד לחודש, הוקם המשכן. המשכן, העמודים של המשכן, 10 עמוד, 5 מטר, מצופים זהב, עובי 75 סנטימטר, רוחב 50 סנטימטר עד 60, כבד, כבד מאוד. מי"א לחודש תשרי עד כ"ה לחודש כסלו, זריזות, גמרו את כל העבודה. 70 יום בערך. היום יש מכשירים, יש כלים, אז לא מכשירים ולא כלים. עשו את זה מאוד זריזות. באים למשה רבנו, הנה. אז הוא אומר להם, טוב, הנה, בסדר. נו, לא, אני לא יכול. לא יכול. מה יש? תקים את המשכן כבר. מה, כבד? ואז מתחילים, דתן ואבירם, משתובבים, ואומרים, הנה, תרמתם, עשיתם, כל צעק עליכם, משה רבנו, כתב קסם, זהב, הכל, כלום נעשה מזה. אז יום קפה לחודש כסלו, התראה, אמר ריבונו של עולם, גמרו את המלאכה בתקופה שלי, אז למה לא עושים את החינוך? אמר הקדוש ברוך הוא, חינוך בית המקדש, משכן, חנכו אותו. אבל אתה עתיד להיות חשמונאים, ילחמו וינצחו, ויהיה נס השמן, ויהיה 8 ימים
נרות חנוכה, ואז יהיה לכל שנה ושנה יחזרו על הדבר הזה כולו. עד השן אותו יום קפה זכה. אבל הגיע עד ראש חודש ניסן. הגיע ראש חודש ניסן, אז משה רבנו בא ואומר, נו, אני עכשיו, איך אמר לו הקדוש ברוך הוא, ביום החודש הראשון, באחד החודש, תקין את המשכן. ואחר כך כתוב, הוא קם המשכן, או תקין או קם. משה העמידו. אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, איך אפשר הקמתו על ידי אדם? אמר לו, עשו כתב בידך, נראה כמקימו, והוא נסכם וקף מאליו. זהו שנאמר, הוא קם המשכן. אומר לה, השם משה רבנו, נכון, בתל ואברהם כולם אומרים, אינשה, כבד מאוד. אתה תלך, תגע בו, אתה תעמיד אותו, די, ויעמוד. זה לא כל כך קל לעמיד עמוד כזה. ואחרי זה עוד צריך לפרוס את האוהל על המשכן. משה רבנו היה גבוה 5 מטר. והמשכן היה גם כן גבוה. והיה צריך לפרוס. אז הגבוה עמיד מכאן שאין הקדוש ברוך הוא משה שכינתו אלא חכם, גיבור ועשיר וענב. אומר הראש על המקום אין השם משה שכינתו בדרך קבע. פעמים קורא השם משה שכינתו, אבל אופן קבוע צריך רק כמו משה רבנו. כתוב שמשה רבנו עשה ויברך אותם ויר את כל המלאכה והנה עשו אותה כאשר ציווה השם כן עשו, ויברך אותם משה, אומר רש"י, מה ברך אותם? יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. זהו, וינועם השם ירקל עלינו, זה אחד הפרקים שאמר את זה משה רבנו. משה רבנו הביא לנו תורה נצחית. כשמשה רבנו מברך את עם ישראל וינועם יערך הברכה ומתי דכם, הברכה היא גם נצחית גם היום. ממשיכה גם כן להיום. נצחית, וברך את הברכה הזאת גם כן נצחית. ואנחנו, לשם יחוד שאומרים בנטילת לולב, יש שם לשם יחוד ארוך, אבל בקיצור, אנחנו אומרים, ריבון עלמה, אנן בעינן להשתדלה בקרח. אנחנו רוצים לעשות רצון הבורא יתברך שמו ויתעלה. אין לנו כוח, ואנחנו לא יודעים. לא יודעים איך לעשות דבר, להגיע למצב, לעשות רצון הבורא יתברך כרצונו של הבורא יתברך שמו ויתעלה. יהיה רעבה כמך, ותתערה בעובדה דילן. תקבל את העמסים שלנו, כאילו הם בסדר. ותחשיב להם כאילו השתדמנה בקרח כרעותך לסדה. כאילו עשינו את הדברים, אלה כמו רצונך, רצון הבורא יתברך שמו ויתעלה. מה, אנחנו יכולים ככה לבקש מהקדוש ברוך הוא? אנחנו קוראים ואנחנו אומרים לו, תקבל את זה. ואנחנו ממשיכים ואומרים, לת כל מרנש חכים בשבעה רעותה ותקנה. אף שום אדם בעולם לא יכול לכוון, לכן אנחנו שולחים את זה, בראש העולם תעשה, אנחנו עושים את הפעולה, אתה השם גבור בעדי. וזה חלק מהברכה של משה רבנו.
בכל הלוחות של השנה יש שגיאה. גם הלוחות שיצאו דרכנו, גם כן יש בה שגיאה. שם כתוב שבשבת זאת, בלוח, לא? פקודי שקלים, בדרש חודש, בית ספרים. זה לא נכון. טעות. תלכות שלושה ספרים, לא בית ספרים. לא רק זה, בכל הלוחות יש להם השגיאה הזאת. מתוך שגרה. אז היום זה אחרת. אנחנו תכף נסביר מה יעשו הספרדים או מה יעשו האשכנזים בשלוש ספרים. כי יש הבדל במבנה של הספרי תורה. אצלנו יכולים לשים על התיבה הזאת שלושה ספרים. אין בעיה. ולכן האשכנזים, כבר שפותחים את זה, אז הם לא יכולים לשים. הם משארים למטה. שניים תופסים. תכף נראה מה עושים מזה הלאה. עוד דבר. יום שבת זה הוא יום ראש חודש. בדר ראש חודש. אז קודם כל, בסעודה שלישית, שלא תהיה בעיה. יש מי שאומר, הולכים לפי תחילת הסעודה. אם אכלת, התחלת בשבת, ושבת היה ראש חודש ושבת, אז תגיד בברכת המזון, גם רצה וגם יעלה ויבוא. יש מי שאומר, זה מדובר אם גמרת מוקדם, אבל אם המשכת את זה עד הלילה, אז הלילה זה כבר לא ראש חודש, אז מה תעשה? אם הולכים לפי תחילת הסעודה, או לפי גמר הסעודה. דעת השולחן ערוך, הולכים לפי תחילת הסעודה. הרב בעל בן איש חי אומר, על רצה הולכים לפי תחילת הסעודה. אבל על הנשים, על יעלה ויבוא, לא הולכים לפי תחילת הסעודה. למה? יש הערת שבת. הערת שבת נמשכת עד חצות לילה. יש מי שומע עד 4 שעות, יש מי שומע עד חצות לילה. אז הערת שבת ממשיכה, אתה יכול להגיד רצה. לא רק זה, אדם בא במוצאי שבת. סעודה רביעית. לכתחילה יעשה את זה מיד. ואפשר 4 שעות אחרי צד הכוכבים לקיים מצוות סעודה רביעית. ואפשר עד חצות. ואפשר כל הלילה. אז ואפשר רק מדעבד. לכתחילה מיד. עכשיו, במוצאי שבת זה, אם אדם יאכל וימשיך לאכול עד הלילה, אז יש מי שאומר, בלילה תגיד רצה ויעלה ויבוא, עושה התחלה. יש מי שאומר, לא, תגיד רק השבת, לא תגיד יעלה ויבוא. יש מי שאומר, שתגיד גם רצה וגם יעלה ויבוא, ויש מי שאומר, התורה זו אומר, גם אם זה היה שלא אכלת בלילה, הסעודה לא נמשכה בלילה, גם כן תגיד. אדם, אל תכנס למחלוקת גדולים. בין מרן, בין רמה, בין אחרים, משמע לך. תגמור את הסעודה מוקדם. תאכל, ולפני השקיעה, אחר כך תשיר ותזמר עד חצות לילה. לא אכפת לנו. העיקר הוא שתגמור לפני הזמן, ושתצא על בדי כולי עלמא. אומר המשנה ברורה, אם אכל בהם ותחר הברכה בקטע המזון עד הערב, צריך להזכיר זה על דרנר ותר התחלת הסעודה. ואומר על המשנה ברורה, שדני יעלה ויבוא ומותיה שבת שחל בראש חודש, ממשיכים הלאה. וכן בכל מקום ומקום. יש מי שאומר, רק אם אכל פת בלילה, רק אז יכול לעשות את הדבר הזה, אם לא, לא.
דעת המגן אברהם, אם בבקעת המזון שאכל בחנו לקראו פורים, ואכל בלילה, אז לא מכיר על הניסים שכבר עבר. אבל רצה כן. למה שערת שבת נמשכת, וערת פורים היא לא נמשכת. אומר הבן איש חי, שבזמן שהוא יאמר רצה, לא יאמר את יום השבת הזה, כי כבר לילה, אחרים נסעו כבר באוטו, עשו הבדלה. אלא אתה אומר, יום השבת, לא יאמר הזה. אם אדם מעיקר הדין, היום פלל, אמר יעלה ויבוא. אמר, לא פסק. אמר על הניסים. אמר, לא פסק. איך אמר פעם, עליו השלום הרב זבין, אמר, חנוכה ופורים הם שכנים. אמרו לו, מה זה? חנוכה כיסא, פורים, עדף. מה אתה אומר שכנים? אומר, בסידור תפילה יש על הניסים. צד אחד על חנוכה ואחד על פורים. שכנים אחד על יד השני. היה פעם חתונה של הבן של האדמור מבלז. היה שם האדמור מביג'ניץ ועוד כמה. והיה שם גם כן ערב שלום הרב שלום זמן אורבך. ושם שרים ביום יום שביעי בערב. אז עמדתי לרב שלום זמן אורבך, אני קם והולך. אמר לי, למה? אמרתי לו, זה יום שביעי בערב, אני ודאי שם יברכו שבעה ברכות בלילה, ואנחנו לא נגיד לברך שבעה ברכות בלילה. זה נמשך, זה לא שבת, הארץ שבת. אמר לי, אתה צודק. ולא שמנו לב שאדמון בית יש לו שמיעה מאוד חדה. אז הוא שאל את האדמור מביא לי את חמיב. מה אתה אומר? לא, ממשיכים. קרא את הבדים שלו. באו הבדים שלו, עמדו, שאל אותם, מה אתם אומרים? אז כשאלו, אמרנו, תגידו לי, יש מנהג בלד או אין מנהג בלד? אמרו, אין. אמר להם, אין מנהג בלד. אז אני הולך כמו הרב אליהו, כמו הרב שלמה זמן אורבך. אמרו לי, אבל האוכל מוכן שם, עשינו אוהל גדול, ועשירים גדולים, כמה מטוסים הגיעו. אמרנו, עזבו, שישבו פה, יבואו להם על הברכיים לאכול. זה מהר. אם ככה הם פוסקים, אז ככה. לקיים את מה שנאמר. אמרנו שכאן בלוחות כתוב שני ספרי תורה, אנחנו מוצאים שלושה ספרי תורה. עכשיו כך, אנחנו, הספרדים רגילים, אחרי שמוצאים את ספרי תורה, אז אומרים את בעמוד בסידור שלנו, 536, מי לא יוראך מלך הגויים, כי לך יעתה, כי בכל חכמי הגויים, ואחר כך אומרים, השם מלך, השם מלך, פעמיים, ענה שענה פעמיים, ואחר כך מורשים את הספר תורה לבמה. עכשיו, בשבת זו, אמרנו שמוציאים שלושה ספרי תורה. ספר תורה הראשון, קוראים בו פרשת פקודי, מעלים בו שישה עולים, לא יותר. ספר תורה שני, קוראים למפתיע את הקריאה של שבת וראש חודש, ביום השבת,
עד עולת התמיד ונזכה, לא את כל הפרשה, רק ביום השבת. בספר תורה שלישי, אנחנו קוראים עיינה דיומה, את הקריאה של שקלים כדיסה, וההפטרה היא הפטרה של שקלים. וקוראים את זה עד לחפר על נפשותיכם. וכשכתוב בלחות שני ספרים, זה לא מדויק, אלא שלושה ספרים. עכשיו השאלה, כמה קדישים יגידו? אז קודם כל הגמרא אומרת שבראש חודש אדר היו משמעים על השקלים. מה שאנחנו קוראים עכשיו פרשת שקלים, אז זה בכדי שאנשים ידעו להכין שקלים לבית המקדש. חודש עליהם. אבל המשנה ברורה אומר שזה מדין של מה פרים שפתנו. וגם חינוך במצוות כופהב כתב שאנחנו עוברים את הרצת שקלים, זה משלמה פרים שפתנו. ואנחנו אומרים גם לשם יחוד. לפני שאנחנו קוראים פרשת שקלים, אומרים לשם יחוד. עכשיו כך, לספרדים. אם עלו שבעה עולים בפיקודי, היו מוספים, אומר חקר הלב, יגידו קדיש. אחר כך, בפרשה של שבת וראש חודש, יגידו קדיש. אחר כך, בפרשת שקלים, יגידו קדיש. אצל האשכנזים, יש בעיה. יש מי שאומר, אחרי שגומרים את הראשון, מביאים ספר תורה אחד שמים על ידו ואומרים חצי קדיש. אומר המגן אברהם, ומה ספר תורה השלישי? אז אומר, מסיימים גם כן ספר תורה השלישי ואומרים חצי קדיש על שלושתם בבת אחת. אחר כך מוצאים את זה מעל מהסיבה וקוראים רק את הפרשה הזאת. אז וכמה שהספר תורה של האשכנזים במוסרה כזאת, אז צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. ההפטרה. אנחנו מתחילים בהפטרה, ויכרות הידע, ואנחנו קוראים עד כסף אשם. ואנחנו עוד מה קוראים? פסוק ראשון, פסוק אחרון, של ההפטרה שמיים כסאי. שהיא ההפטרה של שבת וראש חודש. ופי אשכנזים מתחילים בבן שבע יואש ורחו, וכתוב במשנה ברורה שאם טעה ותחיל בסד שקלים וכו'. וחז"ל אומרים שבן שבע יואש ורחו, הוא פסק הלכות, פסק, היה מלך, פסק לעשות מיסים, פסק לעשות דברים. כשגדל אמרו לו, מה אתה ילד קטן, אתה יכול לחייב אותנו? ועד נכנסה המחלוקת אם הוא חייב לשלם או לא חייב לשלם. נפקא מינה, היום ילד שבר חלון. באים לאבא שלו, אמר, תתבע אותו, מה אתה רוצה ממני? תתבע את הבן שלי. כשיגדל, תתבע אותו. אומר, אדוני, אתה אבא שלו, אתה אחראי עליו, אז שלם. אז אם נאמר אנחנו שיואש שלם, אז שלם, אבא חייב לשלם. או מדין קנס שהאבא לא שמר על הילד, אז הוא חייב לשלם מדין קנס, לקנוס אותו. ויש כוח בידי חכמים לקנוס. כתוב בגמרא שפעם הצדוקים רצו לרמות את הרבנים ולהגיד להם על ראש חודש, הם רצו שיחול שבועות ביום ראשון. אז הלכו וחיפשו שני עדים. באו שני עדים צדיקים, שפרים, אמרו, אנחנו נלך לעיד. אבל תשלמו לנו.
400 زوز سلموا لنا نحن عيد. طب شموا لهم نخلصوا لها عيد. نحن عينوا بمعليه دومين رأينو تلبنان متصد معرب وزناف شلان متصد متصد مزراح متى مدبرين وقام كان رأينو تا عمدد عين تعراكية متى مدبرين أزام بقول ما تعلم ما منين هم أربعة مغزوز ما كان ده ما تبوا أتبروا شحبسوا عديم نحن كندم ولا عيد أخشاب أهمتهم لا عيد وما شرطوا هم شلحين هذا كسب هذا يتخل حذير ده لهم شلحين فخير باب الدين أمر نحن نكنس أتام كما شرطوا لا تعطوا تانو نحن نتسمعهم ونتم لخير חודק כזה זה משהו אליכם. יש כוח בידי חכמים להפקיע כסף. יש כוח בידי חכמים להוציא כסף. לא רק להוציא כסף לדבר אחר, להוציא כסף לאובן לשמעון. איך אמר פעם אחד הרבנים? בא אצלו מקרה, היה שור גדול. שחטו אותו, היה בריאה שלך. בא לפני הרב, הרב בדק, אמר לי שלך, זה טרף. אמר לו, זה עולה 1,000 זוז. 1,000 זוז. טוב, הלך. אחרי שבוע, ערב סוסוך המשכנו. לא על 1,000 זוז, על 2 זוזים. טוב, אז הרב פסק כשהוא לא צודק, והגיע לשני לתת לו. התחיל לצעוק, איזה דין עוול, מה אתה פה, משה כנראה, יש לך קלבה אליו. רגע, כשפסקתי לך את השור 1,000 זוז, לא צעקת. אבל זה פסקת, אבל שהוא ייקח, זה לא יכול להיות מדבר כזה, זה לא נתן. כשבא לחלוק את הארץ, חלקו את הארץ. ואחר כך, כחן היה, עשה מה שעשה, אז אמר לו, נעביר אותך ליד הארון ונראה. אז אמר לו אחן ליהושע, נעבור אני ואתה ליד הארון, ומוכרח שדבר, או אני או אתה. אמר לו, אחן, מה עשית? גנבת זה. כתוב, אחד הדברים שגנב אחן, אדרת שנער. מה זה אדרת שנער? אדרת שבאה מבגדד, עיראק. מה פתאום? מה מעיראק? מה יגיע? מה פתאום יגיע לשם? אלא כל אחד ואחד בעולם, כל מלך בעולם שלא היה לו נציבות כאן בארץ ישראל, בירושלים, הוא לא מלך. הוא לא שווה. צריך חלק מארץ ישראל שיגיע לו. חלק מירושלים שיגיע לו. ועכשיו נראו כמה מלכים מחוץ לארץ שקוראים להם מלך ירושלים והלאה. כשרצו לבנות את חרבת יהודה חסיד, אז הגויים לא ירשו לבנות את הכיפה. למה? שעל זה עלה דייק מסגד. אז הם לא רצו שהכיפה תהיה יותר גבוהה מהמסגד. אז כשבא לכאן הנסיך מטרפת, משה בטרפת, אז הוא בא וראה שאין כיפה. אז הוא שאל למה אין כיפה? אז אמרו לו, אשים את הכובע לכבודך, את הרגויים, כי רצים לעשות כבוד השני, הם מוציאים את הכובע. אמרו לו, הוציאו את הכובע לכבודך. אמר, אני יודע שאתם לא מכירים כובע בבית כנסת. מה אתם עושים דבר כזה? אז סיפרו לו. אמר, תבנו, אני כבר גמור עם הערבים האלה, שיהיה מקום למעלה. זה דבר חשוב. לפעמים, הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה שבה יחל.
נמצא שלושה ספר תורה על השולחן, פתחו. במקום שפתחו שבת וראשון, פתחו שקלים. יסגרו? או לא, יגידו שקלים, נפתח שקלים, מזל שלא. אז נמשיך, נמשיך בו. אז יש מי שאומר, אין לכמה, נעשה לו, תקרא בו. אחר כך תפתח את השמיים כזאת, היא תהיה הפתרה של שבת בראש חודש. ויש מי שאומר, מכיוון ששקלים זה להחריד אחרי על שקלים, זה כבר, יש לה איזה חשיבות מיוחדת, מעלה מיוחדת, דבר חשוב מאוד. כשאנחנו אומרים, את הפסוק, השמיים כסאי, בארץ אדום רגלי, איזה ביתה שתבנו לי, איזה מקום מנוחתי. אומר קדוש ברוך הוא, הרי הכל שלי, מלוק על הארץ כבודו. מה אתם רוצים לצמצם אותי בדבר כזה? אף על פי כן, נכון שהשמיים כסאי, בארץ אדום רגלי, הכל נכון, אף על פי כן, החשיבות של הקדוש ברוך הוא שרוצה לשכון בתוכנו, רוצה לבוא הקדוש ברוך הוא להיכנס ולשבת איתנו ביחד. זה כל כך מעלה חשובה ודרגה חשובה. כתוב ככה, ויקח על משה, ויתן את העדות אל הארון, וישם את הבדים על הארון, ויתן את הכפורת על הארון מלמעלה. אז זה היגיון. לקח את העדות, שם בתוך הארון, שני לחוד הברית, שם את הבדים על הארון, שהם מרימים אותו, ואחר כך שם את הכפורת על זה, מלמעלה. כך כתוב בקודם, אבל בציווי כתוב אחרת. כתוב שישים את העדות, ישים את הכפורת על הארון, ואחר כך ישים את העדות. אם שם את הכפורת על הארון, כיסוי, איך ישים את העדות? אלא יש הכפורת היה בה שני קרובים. שני קרובים היה בה שני ציורים של ילדים קטנים, קרביה. הכל מקשה אחת, מצד ימין ומצד שמאל. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תדע לך, בנערנו לפני הבזקננו. אני רוצה שהילדים האלה, קרביה, יהיו על הארון, כי חשוב לי לחנך את ילדי ישראל, שידעו שאני מעריך את ילדי ישראל. כתוב בגמרא שכשתלמי המלך רצה לשנות, לתרגם את התורה ליוונית, וכתוב שלקח 72 זקנים, והיסטוריה אומרים, תרגום ה-70, זה לא נכון, 72. גם בזה משנים הם, 72, אז הם שינו. כתוב, ויקח את נערי בני ישראל, ויעלו עולות וצלמים. אז הם שינו שמה, כתוב, ויקח את אצילי בני ישראל. שינו. 10 מקומות שינו. וגם בראשית ברא אלוקים, הם שינו, אלוקים ברא בראשית. אז אני מזכיר 2, למה שינו? אמרו, אם אנחנו נכתוב ושלחת נערי ישראל, יאמר, גרועים שבכם, אתם שלחתם לקבל את התורה? זה נכון, זה נכון. אצל הגויים, הילדים זה גרועים שבכם. אצלנו, בנערנו ובזקננו. אצלנו לא גרועים שבכם. אותו דבר קרביה. שני ילדים למעלה נמצאים. אז כתוב, ששלח את האדם הראשון מגן עדן, שם שם שני קרובים, חרב המתהפכת.
אז יש קרובים שחרבה מתהפכת. כשיוצאים מהתורה, זה חרבה מתהפכת. שנה הוא פירש, קשה מכולם. בתוך התורה, זה קרובים, זה דבר, חשיבות גדולה, מעלה גדולה בדבר הזה כולו. בדרך כלל, כל מה שאנחנו עושים נטלת ידיים באוכל או בבוקר, ולומדים מדי מהכיור, מהטילה שלה. ונטלת ידיים של אוכל תיקן שלמה המלך עליו השלום. יש הבדל בין טילה של חוץ מכל המקום, אדם יוצא מן החיות, אדם יוצא מן החיות, יכול לטלת ידיים בברז. לא מכרח כלי. יש כלי כן, אין כלי לא, זה בברז. והרחיצה היא ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. באוכל צריך כלי לכתחילה, ולשפוך על היד, לא ימין, שמאל, ימין, שמאל, אלא על ימין שלוש פעמים, ועל שמאל שלוש פעמים. רצוף לשפוך. ונפקא מינה היא, אדם הלך קם בבוקר, הלך לנחיות. הוא לא יכול לברך שום ברכה, הוא צריך ללך לנחיות. הלך לנחיות, ניקע את עצמו, יצא, ועשה נטילה של הרגילה, של אשר הצר. מה יברך בהתחלה? הנטילת ידיים, שהוא צריך לברך, או אשר הצר. נטילת ידיים, אדם מברך פעם ביום. אשר הצר, אדם מברך כמה פעמים ביום, יותר מפעם אחת. אז אשר יצר יותר שכחה, תדיר ושלא תדיר, אז תדיר קודם, אז התדיר הולך לפניכם. כתוב ככה, ויחס הענן את אוהל מועד, כבוד השם מלא את המשכן, ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו הענן, וכבוד השם מלא את המשכן. ובעלות הענן מעלה המשכן, יסעו בני ישראל לכל מסעיהם, ואם לא יעלה הענן ולא יסעו עד יום העלותו. אז אומר רש"י, וכתוב אחד אומר, ובבוא משה אל אוהל מועד, בא כתוב השלישי והכריע ביניהם, כי שכן עליו הענן. אמור מעטה, כל זמן שהיה עליו הענן, לא היה יכול לבוא, נסלק הענן, נכנס ומדבר עמו. כתוב על הכיור, רחצו ממנו משה ואהרון. משה מה שייך לרחוץ? אהרון הכל אני חדעים. משה מה פתאום? אז אומרים חז"ל שפה זה מדובר יום שמיני במילואים. משה רבנו עבד כדי להראות להרון איך עובדים, אז לכן בא על משה והרון נכנס על זה. אומר הרמב"ן, ואני קורא את הרמב"ן, שמות נשלם ספר הגאולה. שמות נשלם גאולה ממצרים. הקדוש ברוך הוא שעו מיד צונה, ובעלו מיד אויבו, ואליו יבוא באלפי שענן ורכב ריבו וחרוזים, לתת לו תורת אמת להנחיל יש את אוהבו, עוד פעם חרוזים, בנה בית זבור לשכון שכינתו על קרובו, עוד הפעם האחוזים, ומקדש למקדש של מלך במסיבו, ברוך השם החפץ שלום עבדו,
אשעד הן עזרו לבוא, המחדש נעוריו בסיבו, המצביע בתורתו רעבו, וילקהו דבש וחלבו, כהכין בקרבו, ולשמוע יברך בקרבו, ברוך שאכלנו משלו וחיינו מתקרבו, ברוך דאבר חילה לעבדי בר אמתי, ברוך הנתן לעייף כוח ואין עונים עוצמה ירבה, כל זה הברכות כולם. אנחנו קוראים את הפרשיות האלה כמה פעמים, על כל מלאכת המשכן. העמודים, העצים, האדנים, סברת ראשית, סברת הרמב״ם, כל הסברות כולם. כתוב עצי שיטים עמודים. כשבא המשיח, יהיה בית המקדש ירד בנוי משוכלל. אבל יהיה בצד המשכן. המשכן איך שהוא, עצי שיטים עומדים, יש שם המשכן. עכשיו אנחנו, בעיה, אנחנו נבוא להסתכל, נראה, הרמב״ם אומר, שני עמודים האלה הם שני אדנים. רש"י אומר, עמוד חצי כאן, אלו שני רגליים, חצי כאן וחצי כאן. למעלה היה טבעת. אז או, שבזמן שבא משיח אלו, כתוב, ירבה שלום בעולם, אז יעשה קצת מזרח כמו רמב״ם, קצת שמאל כמו ראשי, בכדי שלא יהיה. כתוב, הנה אנוכי שולח אליכם את אליה הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. וזה מתאים בתקופה שלנו. הייתה תקופה שאבות כולם היו צדיקים, והבנים הלכו. היום ברוך השם הפוך. יש אבות שהם רחוקים מהתורה, והבנים לומדים תורה. לעתיד לבוא, לא תהיה שלום, ישיב לבבות על בנים, ולבנים על אבותם, ואז יהיה כולם יהיו. גם האבות צדיקים, גם הבנים צדיקים, ויהיו כולם. וכתוב שכשאליהו הנביא יבוא, אז הוא יוצא מהעם ישראל, כל אלה שנדבקו לתוך עם ישראל. שלא כדין. בא אחד אומר, הנה, תעודת זהות, חוק המדינה, כתוב שאני יהודי. יושב, יהיה נביא, אומר לו, רגע, איפה היה הברית שלך? אלו, יהיה נביא, בזמן משה רבנו, עד יהיה נביא, עד המשיח. אני לא הייתי בברית שלך. היה לכם פה. השני בא, אתה רואה, ברית שלך היה ברוסיה, הבוס חיה בסוריה, הבוס חיה, כן, כנס, מקרב את הרחוקים, ומחק את הקרובים, עושה את כל הדברים האלה כולם. למה? הוא היה מאז, עכשיו, עד אחד נאמן, עד אחד יכול להפקיע חזקה, אבל אליהו חשוב כשניים. למה? הוא חשוב גם מן החיים וגם מן המתים. כי החידה שואל, כשאליהו נביא עלה לשמיים, אשתו מותרת או אסורה? אשתו עגונה? או אשתו אשת איש? או לא, עלה לשמיים, הוא לא, גמרנו. טוב, הוא אומר עוד שאלה. בגמרא כתוב שבפורים ישב הרב"ר רבי זרע, שתו יין. מרוב ששתו הרבה, קם רבה, שחטה לרבי זרע. בערב, רואה, לקח היין שלו בזרה, עמד, התפייר עליו וחיה אותו. שנה הבא, אמר בו יחד. אמר לו, לא, כשעתה מתרחיש ניסה. הנס לא יהיה כל פעם. פעם אחת חיית אותי, לא? שאלה הרשידה, עכשיו שמת רבי זרה, אשתו מותרת לעלמה, חי עכשיו, חייב לקדש אותה פעם אחת בשנייה, פעם שנייה, חייב לקדש אותה, או לא. אז אנחנו הבאנו הוכחה, כשעם ישראל היו במתן תורה, אז כתוב מלכי צבאות ידודון, היה, כאילו הולכו מדבר, היו עשים והיו מתים. בא טל ומחיה אותם. אז אחרי שחיה אותם, אחד אומר, זאת אשתו של פלוני, אני אקח אותה. עכשיו אני מת, חי, אני אקח אותה. מה אמר משה רבנו? שוב הולכם לאהוליכם. לא, כל אחד ילך לאישה שלו, לא ילך לדבר הזה כולו. מכאן משמע
הדבר הזה כולו. בכל אופן, היום יש מוות קליני. מוות, הם ניתנו לו מקור חשמל, יחיה. אם לא, יישאר מת. האדם הזה חי או מת? אז שייך, מה שייך הדבר הזה? אז ההלכה היא כזאת. אם תיקח מת, תשים לו 100 מכשירים חשמליים, לא יחיה. זה, אם תשים לו מכשיר ויחיה, סימן שהוא לא מת. אז אם סימן שהוא לא מת, אז הוא חי. אז יש לו דין של, של חיות. כתוב כך, הים, עמוד הענן ועמוד האש, הולך לעם ישראל. כשמיליאן דיברה, אז כתוב ש... ניתן מסורעת. אז כתוב, כל עם ישראל לא נסע, המתיר לה 7 ימים. מידה כנגד מידה, היא המתינה לאחיה על שפת הים, גם ככה כל עם ישראל המתינה 7 ימים. והיא המתינה חצי שעה, 7 ימים, היא המתינה אישה אחת, כל עם ישראל. אבל מי אמר שהכבוד שלה? כתוב שהענן היה, אם עומד ישר, אז הולכים, אם הוא שוכב, אז נחים. אז הענן התחיל לעמוד ככה, הרחסון, עוד לא למעלה ולא למטה. אז מה קרה? מרים, לכבוד מרים, לעצור, לכבודה. אז זה היה כבר, הפרסום הזה היה לכבודה של מרים הנביאה. ואומר בעל חפץ חיים, וגם בן איש חי אומר, אסור לדבר לשון הרע. למה אתם מדברים על מרים הנביאה? לא אסור עליכם? פעם דיברה באחיה, אז מה קרה? איך אומר הרמב״ם, גדלה את אחיה, טיפלה באחיה, עזרה לו, מה קרה? מה קרה? הדבר הזה כולו. הוא אומר, לא, זה לשבח. מרים הנביאה חייתה 126 שנים. 126 שנים לא דיברה לשון הרע. הפעם אני אמרתי, אני רוצה למצוא אחד, 126 שעות לא דיבר לשון הרע. אז אמר לי מישהו, למה הרב אומר ככה? 126 רגעים, חפש. צריך מאוד להיזהר. כתוב שפעם אחת היה רוכל אחד הולך ברחוב, צעק, בי האיש החפץ חיים, מן בעי שם חיי, מי רוצה שם חיים? שם חיים, מי לא רוצה? מי לא רוצה? עודי כעלי רבי אבא, מתן לי, לא, לך לא נותן. הוא לא, מה? לא, ירא רבי אבא, מתן לי. פתח ספר תהילים, הראה לו, מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לו שלך מראה, תדך, אמר רבי אבא, כמה פעמים הייתי קורא את זה ולא שמתי לב. מה לא שם לב? כתוב שרוש. אדם חושב, אם הוא מדבר לשון הרע, זה בעולם הבא. עונש עולם הבא. הראה לו, מי האיש החפץ חיים בעולם הבא? שמר חיים, אותו בעולם הזה. שני דברים יש, אם אתה מדבר לשון הרע על פלוני, פולי ישתוק לך, וגם הוא יענה לך. ואז מתחילה המחלוקת, ואז מתחילה הריב. אז אם ככה זה לא טוב, אדם שומר פי ושונו זה דבר חשוב מאוד, וגם שומר פי ושונו, שומר מתורות משהו. כתוב בגמרא, מה אומנותו של האדם בעולם הזה? ישים עצמו כאלם. יכול, אף לדברי תורה כן, תלמוד אומר, אמרתי אלם, צדק תדברון. אני כל פעם, איך היה עולה על דעתנו שלא ילמד תורה? עד שאומרים לו, צדק תדברון. יש עדות שלומדים גמרא, לומדים ביידיש. אומרים לא בעברית. למה? אולי באמצע נדבר דברים בתהילים, אז ביידיש אין דבר. אבל לא, לא בעברית. אז זהו, אמרתי אלם. כלומר, אני לא אדבר... לא, לא. תלמד תורה בעברית, שנה קודש, יש לזה חשיבות מיוחדת בדבר הזה. כי העולם נברא בלשון הקודש. ושימנך,
השם קרא לשמיים שמיים. שמיים. מים, חלק למעלה, חלק למטה. זה באנגלית אין דבר כזה, רק בעברית הדבר הזה. שמיים, שמיים. כי העולם נברא בראשון הקודש, ודבר בראשון הקודש זה דבר חשוב מאוד. ותמיד אני אומר, תקנו לשאול בשלום חברו בשם. שלום. היום מצערנו הרב, עושים להגיד שלום, אומרים ביי. מה זה ביי? כביב הוא ימיך, אני מבין, אם אמר לו כביב הוא ימיך, אני מסכים. אבל מה זה ביי? אמר לו שלום, תקנו להגיד שלום, שלום, שמות של הקדוש ברוך הוא, זה דבר חשוב מאוד, הדבר הזה. ידוע שפעם, אני אמרתי, אם אדם יש לו כיפה או חולצה שכתוב עליה שלום, אז אסור ללכת בה לנוחיות. כלומר, שלום שמו של הקדוש ברוך הוא. עד כדי כך, האשכנזים, וגם רמה כותב, לא כותבים שלום, הם כותבים שין למד וב, נקודה. ככה. אנחנו קוראים שלום. אז אמרתי, אם אדם יש חולצה שלום, לא יקנת לנוחיות. אבל, אם כתוב שלום עכשיו, מותר להיכנס. אז תרשמו שאני אמרתי מותר לזרוק את שלום עכשיו לנוחיות. אני לא אמרתי ככה. אני אמרתי, אם זה שלום בלי עכשיו, זה שלום. אבל אם שלום עם עכשיו, זה לא שלום. זה כבר שלום חתיעה. זה דבר, דבר, דבר אחר עליך, הדבר הזה כולו. אז נחזור עניין שלנו. האדם פוגש את חברו, אומר לחברו, שלום. שלום זה שמו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מדברים בשביל מה פרים שפתנו. אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו השנה שאנחנו ניתן חצי שקל לבית המקדש. זה יתרון שיהיה בעגלה בזמן קריב, אמר אמן.